פורים תשפ"ד, אנחנו נדבר על לך כנוס את כל היהודים. כדי לנצח את עמלק, לנצח את המן, אומרת אסתר למרדכי, לך כנוס את כל היהודים. הנושא של אחדות בעם ישראל הוא הבסיס ליכולת לנצח. גם במלחמה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, אנחנו מזהים תהליך של התפייסות. הייתי בניחום אבלים אצל משפחת פרץ, שם ראינו את כל עם ישראל לגווניו, והכינוס הזה הוא העוצמה שלנו. לימוד היום יהיה לכבוד רווה ואבירם גואטה, שסיימו שלב בקורס קצינים בהצטיינות, ומחזור גימל, שקיים מפגש מחזור אחרי 30 שנה, ומחזור למד בית שהכיני יין משובח לכבוד פורים, היין נקרא על שם המחזור לב טוב. הגמרא מסכת סנהדרין דף למד ח' מספרת לנו סיפור על שני הבנים של רבי חייא. יהודה וחזקיה בני רבי חייא ישבו בסעודה לפני רבי, לפני רבי יהודה הנשיא. ישבו ושתקו, התביישו לדבר. אמר הרבי, תביאו להם יין, אק ברוחם רעדרדקי, תביאו להם יין, כדי שיגידו משהו. כיוון דיפסום, התבשמו, שתו קצת, פתחו ואמרו, אין בן דוד בא עד שיכלו שני בתי אבות מישראל, ואלוהם ראש הגולה שבבבל, ונשיא שבארץ ישראל. שנאמר, והיה למקדש ולאבן נגף ולצור מכשול לשני בתי ישראל. ואתם מנבאים שהמלך המשיח יבוא רק כאשר לא יהיה נשיא ולא יהיה ריש גלותה. רבי היה נשיא, לקח את זה קשה. אמר להם, בניי קוצים אתם מטילים לי בעיניי, אתם יורקים לי בפנים. המשיח יבוא, רבי היה מהמשפחה של הלל, והלל היה ממשפחת דוד המלך, שושלת המלכות. והם אומרים לו שהוא לא יהיה, אז יבוא המשיח. אמר לו רבי חייא, רבי, אל יראה בעיניך, אל תיקח את זה קשה. יין ניתן ב-70 אותיות וסוד ניתן ב-70 אותיות. נכנס יין, יצא סוד. זה המקור למשפט המפורסם, כן, הגימטריה של יין 70, נכנס יין, יצא סוד. השאלה איזה סוד התגלה פה. למדתי את זה עם חבר'ה ממחזור ג' את הגמרא הזאת, וכמעט כולם אמרו את הסברה שהם אומרים שצריך להחליף את ההנהגה. המשיח יבוא רק שההנהגה תתחלף. כמובן שאפשר כך להבין את הסוגיה. אני חשבתי שהנקודה המרכזית שהם מדגישים בגילוי הסוד, הסוד שהם מגלים, זה שריש גלותא עוסק בעניינים הכלכליים מול השלטונות, והנשיא הוא שייך לבית המדרש, נשיא הסנהדרין. כל עוד שניהם מופרדים אחד בתפקידים שלהם, ואין קשר ביניהם, בין עולם המעשה ועולם הרוח, אין בן דוד בא. כדי שבן דוד בא צריך אחדות של הכוחות, של הצד הרוחני ושל הצד המעשי, ושאחד מפרה את השני. לך כנוס את כל היהודים, שיהיה לכולנו פורים שמח והמשך ניצחון במלחמה. שושנת יעקב, צרה ושמחה, בירותם יחד, חלת מרדכי, תשועתם, היית לנצח, ותקוותם בכל מרדות. היי להודיע שכל קוראיך לא ירוש ולא יקח.